פה בקאמי דף קה אשר מתחיל בעזרת השם שורה שמינית מלמעלה בנקודותיים ראינו במשנה חוץ שווה פרוטה בקרב וכולו, דהיינו אם אדם גזל חפץ מחברו והוא מחה לו על רובו של החפץ, רק פוכוס ופרוטה הוא לא מחה לו, אז אין חיוב השווה כי זה שווה פרוטה זה לא מומין. אומר הרב פרופה, לא ישונו אלא שאין גזי לקיימס. החצי פרוטה או יותר פחות מפרוטה שנשארה אז זה לא מהגזי לעצמה. אלא מאי, הגזי לנאבדם, הוא חייב מורמין. פורש של פרוטה זה לא מורמין, אז הוא לא חייב באשור ולידיו. אבל גזי לקיימס, יש לו את החפץ עצמו. אפילו שפורש של פרוטה, צורך לילך אחו ולהשיב אליו, חיישינן תמות תייקר, וזה כן יתייקר ויעמוד על פרוטה. והראש מסביר, כמו שלמדנו, הרי כדי שתהיה לו כפורע, צריך לשלם קרן וחוי מש ואושום. ואי לא אפשר להקריב את האושום עד שהוא לא מחזיר לידיו. אז אם הוא לא יחזיר, כי זה פרום פרוטה, והוא יקריב את הראשום, ואחר כך הגזלת תתייקר, אז יתברר למפרע שהוא לא עשה שווה שעה חייב בה, והראשון יהיה פסול למפרע, לכן צריך ללכת ולהשיב. אי כדאמרי השומרים, אומר הרב פופל, לא ישנה גזלת ימס, ולא ישנה שאין גזלת ימס, אינו לו צורך ללכה חרוב. לשם אותי יקר לא יחיישינן. אומר הראש, אין הכוונה שאין חשש להתייקר, יש חשש להתייקר. אלא לא צריך לחשוש לכך, כי גם אם התייקר, וזה יהיה שווה פרוטה, הוא הולך חייב להביא ראשון אחר, הראשון לא יהיה פסול למפריע, כי בשעה שהוא הקריב אותו, הוא היה פטור מהשווה. עומר רובע, גוזל שולש אגודויס בשולש פרוטויס, כל אגודה הייתה שווה פרוטה, הוא גזל שלוש אגודות. ואוזלו ועומדו על שתיים, כל אגודה שווה פחות משווה פרוטה, שלושתם ביחד, שני פרוטס. עם איר זולי שתיים, חייב להר החרס, את האגודה האחרת. אפילו שכעת היא לא שווה פרוטה, כיוון שבש"ס גזיילה זה היה שווה פרוטה, הוא צריך להחזיר אותה ולא לכך, אבל אפילו לא למודיים. וטויסס אומרים, פירוש, אם ישנה בעין מחזיר אותה, ואם היא נעבדה, משלם שווה פרוטה, כמו שאתה שווה בש"ס הגזיילה. אומר טויספס, לאו דווקא שלוש בשלוש פרוטה, סועדין so, גזל, אגודה אחת, שהייתה שווה פרוטה, וכעת היא הוזלה, אז הוא גם צריך להשיב אותה, או את אלא, רוב רצה לנקוט חידוש. שאפילו שהוא גזל שלוש, ובשתיים הוא כבר קיים מצווה השווה, בכל זאת עדיין הוא חייב בהשווה של השלישית. ותנא טונא, התנא שלנו מסייע לדינו. למדנו מי שתמדף צדיק וואו, גוזל חומץ ואובר לו בפסח, או אמר לו ארי של חולפונכו. תאי מדי דאיסא ביינא, שהחומץ בידיו, שיכול להחזיר את זה. או לסא ביינא אם זה נאבד, אף אגב שזה נאבד אחרי פסח, דשת אליו בו מויינא. אם כבנמי קורא מומנו בשעה שהוא גזל זה היה שווה מומנו בואי שלומה. חנאה מאף אגב דאשתל לא ישווה פרוטה. אם כבנמי קורא בשווה פרוטה בואי שלומה. אז תאיס מוסיפים של החידוש של רובש שאפילו שהוא כבר קיים מה בשתיים אין לנו מקום מהמשנה. רק לעצם העניין שגם אם זה הוזל, עדיין יש חיוב השווה. הכובע עצמו מוסיף מספורת שגם אם הוא קיים חלק השווה עדיין לא נפתר. בואי רובה, רובה מסתפר אגוז על שתי אגודס בפרוטה, כל אגודש שווה חצי פרוטה. ואירזלוי אחסמן, השנייה של חצי פרוטה עדיין בידיו, מהו? מי אמרינן אשתל לקה גזילה, כי זה פחות משווה פרוטה, אוי דילמה או לא יהודה גזילה דאבוי גבי. השווה שהוא עשה עם השווה של חצי פרוטה, זה לא השווה. כדי שתהיה לזה שם השווה צריך להחזיר גם את החצי השני. עודא פרושטו, גזילה אין כאן, כי נשאר בידיו פחות משווה פרוטה. השווה אין כ טמאה הגימורי אי גזי לאין כאן, כיוון שנשאר בידה פחות משווה פרוטה, השווה יש כאן, ודאי שיצא ידי השווה. עונה הגימורי אוכל קומר, אף על פי שגזי לאין כאן, כיוון שהם בידה, שווה פרוטה, אז אי אפשר לתבוע אותו בדין שישיב. המצווה עשה שווה אין כאן, מצווה ששווה הוא לא קיים, כי למעשה הוא השיב רק חצי פרוטה. מביאה הגימורי מ"ר דומה לגבי גילוח נוזר. נוזר שמסיים את נזירותו, צריך להביא קורבנות ולגלח את כל ראשו. כמו כן אם הוא נטמע באמצע נזירותו, מביא קורבנות, מגלח את ראשו ומתחיל לנזירוס מחדש. אז אומר רובה ואומרו, הרי יאמרו, נוז שגילח את ראשו בתער, כמו שכתוב בתוירה, ושיר שתי שערס לא יאוסו ולכלום. אם הוא שיר שתיים, עדיין הגילוח לא יתקיים. בוירו וגילח אחס, הוא גילח את כל ראשו והוא השתיר שתיים. מהשתיים האלה עכשיו הוא גילח אחת, ונושרו אחס, מהו? זה נחשב כגילוח או לא? עומא לרב אחם מדיפתל רבין, אין מדובר באופן כזה, איך ייתכן שיש בזה ספק? נוזר שגילח אחס אחס את כל שערותיו, קומי אלה לרובה. ודאי שזה גילוח, לא צריך לגלח את כל ראשו ברגע אחד. ממילא, כשהוא גילח את כל השערות והשאיר שתיים, אז עדיין לא קיים גילוח. כשהוא בא כעת לשתיים, שזה שיעור מינימלי, הוא מגלח אחד, אז הוא כבר עשה שכבר אין כאן שיעור. זאת אומרת, שהוא העביר את הראש ממצב שיש בו שער למצב שאין בו שער, פחות משתי שערות. אלו מאי, הוא עשה את זה רק באופן של אחד אחד, אבל בכל זאת זה, זה גילוח. מספיק שהוא גילח אחד ונשאר כבר רק אחד, זה קוקר, מיציאס גילוח. עומר ליה באמת, מדובר להפך, לא הצריך ומתי הסתפק רובה. כגון שנושה רחס, מנו גילח את כל ראשו והשאיר שתיים. עכשיו, השתיים שהוא הותיר, אז אחת נשרה, וגילח רחס את הנותרת. מי אמרינן אשתמיאס עולה כשיעור. אוי דילמה או לאו גילוח הוא. דמי קורא הגילוח הראשון לא קיים גילוח או שיר שתי סארס. ואז תכי גילח לאוו בי סארס כי אחת פנשאו. עוד הפושטו סאור אין כאן. גילוח אין כאן. טמאה גמורא אי סאור אין כאן כי נשאר רק אחד. גילוח יש כאן הגילוח הראשון שהוא עשה. בזה הוא ידע יצא אלי חובה. עונה אף על פי שסיור אין כאן כיוון שנשאר רק שרה אחת. מצווה זה גילוח אין כאן. כי הגילוח הראשון לא היה גילוח כי הוא השיר שתיים. בגילוח האחרון הוא מגלח רק אחד שנוש... שנותר, ואחד אין לזה שיעור של גילוח. ולמאי נפקמינה שלא קיים מצוות גילוח? הוא אומר תויסע זה תלוי במחלי כס, תנועים, המסך תנוזר עוזר. למען דהומר שכל זמן שהוא לא גילח כאילו חוסר אוי, אז הוא עדיין מנוע מלשתות יין ומטמא למייסים, אז כך גם כאן הוא לא קיים מצוות גילוח והוא יצטרך להמתין ששערותיו יצמחו מחדש. ואז אחרי 30 יום הוא יגלח שוב, ואז יוכל... ל... להתאבות למאיסים, משתות יים וכולי. למען דומה שזה לא מעכב, אז רק את המצווה הוא הפסיד, הוא לא קיים מצווה אז גילוח. מביא הגימורי עניין דומה לעניין תומאס או ילמס. הכלל הוא שאם יש מת בדירה ויש ערובה, יש חלון שמוביל לקומה העליונה, אז הטומאה עוברת וכל הכלי שבקומה העליונה גם נטמאים. אבל אם סגרו את הטפח שפתוח שם, אז האטומה לא עוברת. עכשיו כך, אפשר לסתום פתח עם כלי חרס, כי כלי חרס לא מקבל טומה מגבו. כל דבר שלא מקבל טומה, הוא חוצץ בפני הטומה. אומר רובע והומר, רובע הרי יאמרו, חובי שנקוו. יש בנקב בשיעור שדרך הנקב יכולה לכנס טומה. וסותמו השמורים, ונסתם עם השמרים של היין שהיו בחבית. היא צילוהו. אז החבית נחשבת כסתומה. אז אם נתנו אותה כעת על פי ערובה, באופן אומר רש"י שהם ערחו יפה שהשמורים יחזיקו מעמד וטומאה בבית היא מצלת על העלייה כולם לבוא שם שום טומאה כיוון שסטימה השמורים סטימי והטומאה לא נכנסת לכלי החרס כיוון שהוא סתום, מגבו לא מקבל טומי רק אם הטומי יכולה להיכנס דרך פיו אבל זה מונח שגבו כלפי הבית אז הטומאה לא עוברת על העלייה בוערו ומה קורה? או גב חצי או, או גב לשון לגופה הוא סתם חצי מהנקב מהו? האם כיוון שהוא לא סתם את כל הנקב, הטומי נכנס לדרך הנקב והכלי מקבל טומי, אז שוב הטומי עולה על הקומה העליונה? או כיוון שהוא סתם חצי, אין כאן שיעור של נקב, אז הטומי לא עוברת. ואז אומר שהוא אגף ביתית. לכאורה, אם הזכרנו שמורים, אז למה רש"י אומר טיט? אז הראש אומר בדרך אחת שסתימס שמורים לא מתקיימת אם לא סתמו את כל הנקב. אם מדובר בחצי נקב, אז ברור שמדובר בטיט. אבל טייסס שואלים, ברור שאם הוא סתם חצי, אז אין כאן שיעור, איך הטומא תיכנס? למעשה, טייסס מיישבים, אבל ראשונים אחרים, משמע שהעניין הוא, השאלה היסודית היא, שיש נקב וסותמים את זה בטיט, האם זה נהפך לחלק מהחבית? ואז ברגע שסתמנו חצי נקב, נשאר רק חצי, אין כאן שיעור שתיכנס טומא? או שמא זה נחשב כמו פקק, ופקק שהוא חצי, אז זה לא סותם. כך הסתפק, הומה על, על הרבה שלאו משנושאינו היא זו. וחזלו משנה מפורשת את נען, חבי שניקו יסתמו השמורים, הצילו שהתומה לא תיכנס לחבית. פוקקו בזמוירו, הוא לקח ענף של עץ, ואת זה הוא הכניס בחור, ואין שם שמרים. עד שמריח צריך למריח ביתית מהצדדים של הזמורה, שהחור יהיה סתום היטב. בו שתיים הוא הכניס שתי זמורות, עד שמריח מן שדה הודים מסביב, ובין זמוירו לחבר אותו כך כתוב במשנה, מה רואים כאן? תאי מדה מירי, יכול לא מירי, אחלוי. אז נכון שיש סדקים בין החבית להזמורה, בין שתי הזמורות, אבל עמי ותאבקי עוג אף חצה, ברגע שהזמורות בפנים, בחור, אז החור כבר אין לו שיעור. אלו עמי רואים שקונה שהוא לא סותם את הכל, אז אטומי נכנסת. אומרת, הגמורה אמרי אוכה שתה איזה השוואה. עושה מי לא ימור, אזמורה אם לא מרחו, לא יקוה, אז היא לא עומדת בכלל. עוג אף חצה שסתם חצי עם טיט, במידי דה כהה החצה הזה עומד אז הספק לא קשור לנושא של המשנה, ונשאר בספק. ואו אמר רובה עוד ממרי, הרי יאמרו, למדנו במשנה ליל, גוזל חומץ ועובר לו בפסח. או אמר לו, הרי של חולפונכו, אפילו שזה נאסר בענוע, כיוון שלא ניכר עליו כלום, הוא יכול לפטר בהשבת החומץ. בואי ארובה, ונשבע אולוב מהו, אחרי הפסח, שכרסו בענוע, הוא נשבע, שזה כבר לא אצלו, או שהוא לא גזל ממנו אף פעם. ואחר כך הוא הודה שהוא נשבע לשקר. מי אמרינן? כיוון די מיגנב גנב בו ישלום עלי? כיוון שאילו החומץ יגנב, הוא יצטרך לשלם לו כשסה סגזיילה, נמצא שבשורתו מומויניקו כופה לה, הוא כופר לו חיוב מומוין, ויהיה חיוב של נשבה של קרן רחובים לשבור שם, אוי דילמי אשתם יעשו מונח, כרגע החומץ מונח, ואף רבעלמו, זה כמו עפר, זה אסור בענוע, נמצא שכשהוא נשבע, שהוא לא חייב לו את זה, ולא יקופה למומויניה, אין כאן כפירס מומוין שתחייב אותו. בקרן חוימש וראש הום. זה הספק. ולמעשה, לפי הצעד שזה כן יחייב אותו, כי זה כן נחשב כפירה שמורמורים, אז אם מדובר שזה נאבד, אז הוא משלם קרן וחוימש וראש הום לפי הצעד הזה. אם החומץ עדיין קיים, אז לכאורה הוא יכול להיפטר בהחזרת החומץ. ואז יש נידון. שייך להוסיף חוימש, מה שייך להוסיף חוימש לא שווה כלום. קורבן הוא יהיה חייב. על מעשה בראש מבואר שלפי צעד זה, גם אם החומץ יהיה קיים, הוא יהיה חייב להחזיר מומי ממש, קרן חויים יש שום. קופון אם כך יסתפק רובה. אומרת הגמור, מי יסי לי לרובה? ספק שהיה לו לרובה פשיטא ללרבה. לרבה היה פשוט שזה נחשב ככפיר רס מומי. דורמה רבה, האדם בא לחברו והוא אומר לו, שוירי גונבתו? והוא אומר לו, הגונבתי. אז הוא שואל אותו, מה טיבו אצלך? ראיתי שהשור שלי מונח אצלך. מה הוא עושה אצלך אם לא גנבת אותו? אז הוא אומר לו, שוימא חינם אני או לא, אתה מינת אותי לשומר על השור. והוא נשבע שהוא שוימא חינם. ואחר כך הוא הודה שהוא נשבע על השקר. חייב, הוא חייב קרוב משבועי אפילו שלמעשה הוא הודה שהוא חייב להחזיר לו את זה, הוא שוימא. בכל זאת הוא חייב קורבן. למה? שהרי פה תרצמו על ידי השבועה מגניב ואבדי. אם אחרי השבועה השור יגנב, או שהוא יאבד. אז כיוון שהוא נשבע שהוא רק שומר חינם ולא גזלן, אז הוא נפטר, שמר חינום פטרו מגנב ואבדה. זאת אומרת שעל ידי שבועת השקר שלו, הוא פטר את עצמו מלשלם באופן שזה יאבד או יגנב. גנב חייב אפילו בואינסים. אז אפילו למעשה שזה לא נגנב, זה נחשב ככפיר אסמומי. או שהוא אמר לו, מה טיבוי אצלי, אני אולוב עדיין חייב, אם הוא נשבע, ואחר כך הוא שהוא נשבע לשקר. שריפוטר עצמו ישברו ומייסו, שמסוכה פטור מאוינסים, גז להם חייב בואינסים. או שאמר לו שואל אני או לו, ושואל חי אינסים. אבל עדיין, אם הוא נשבע, ואחר כך הודה שהוא נשבע על השקר, חייב קורבן, למה? שריפוטה רצנו על ידי השבוע ממי שמחמס מלוכה. אם אחרי השבוע היא תמות מחמס מלוכי, או שהיא תכחש מחמת המלוכי, אילו הוא גנב, הוא חייב. רק כיוון שהוא נשבע שהוא שואל הוא פטור. כי שואל פטור ממי שמחמס מלוכה, או שהוא כחשה מחמס מלוכה. כי הוא אומר לו, משמע שאלתי את הבהמה, ברור בשביל לעבוד איתה. הקופונים, מה רואים כאן בדבר השור לפנינו, והוא מודה לו. זאת אומרת, שהוא לא כופר לו שום דבר. הוא אומר, אני שועם, אני צריך להשיב לך את השור. כיוון די מיגניב מומייני קוקופר, אילו זה יגנב בשם החינום, או שזה ייאנס בשם הסוכו, או שימוס מחמאס מנוחה בשויל, אז זה נחשב שמומייני קוקופר. אשתנמי, גם כעת שעדיין קיים השור, נחשב כמומייני קוקופר, גם דבר עתידי נחשב כמומייני. זה מחייב אותו קור משועה. אוכנה מבחומץ, אף אגב דאפרי בעל הכפירה נחשבת ככפירה סמומי, למה? קמדי מיגניב, אילו החומץ יגנה, בו ישלום עליה מומיינה מעליה, ממון כפי שדע שווה בשעסק זיילה, והשוואה הזו הרי תועיל לפתור אותו מהמומן הזה, האשתנאים אפילו שהחומץ עדיין קיים, נחשב שמומיינה קוקופה עליה, וזה מחייב אותו קום שוואה. אז רובי הסתפק, ורב היה פשוט לו שזה מחייב אותו, זה נחשב כמומי. מביאה הגימור יוסיף רובי, רבך מתקן רבי, כי רבי הוא הרי זה שאמר זאת, וקרומא לא שמעתה, הוא אמר את הממרא שלו. עיסו רבאמרום לרבי, נאמר בפסוק שם בשבועי, בזה שנשבע על השקר שלא חייב, גזל, סוסומסיון וכולי, כתוב וכי חש בו, דווקא שהוא מכחש, שהוא כופר, פרט למוידע בעיקר, שהוא מודה שהוא חייב לו את החפץ, קייטזר. אמרה אמרייסון נותן דוגמאות, שועיר יגונבתו, הוא אומר לא יגונבתי, אם כך מה טיבו אצלכו? אתו אותו לי, או אתו נסע אותו מתונה, או אוביכו מוכרי לי, או אוביכו נוסתני מתונה. הגימור עוד מעט תקשה, לכאורה הטענות האלו, זה כפייה גמורה, זה שייך לי. או שהוא אמר, אחא פרעו סירות, הוא רץ אחרי הפרה שלי, אז הוא נכנס לחצר שלי, לא אני גנבתי אותו. או בו אצלי, הוא נכנס סתם אליי. או טועה בדרך מצונסיב, הכנסתי אותו הביתה. או אמת נראה. או שאומר לו, שמרחינם אני אולוב, שמסוכה אני אולוב. שואל אני אולוב, וניש בעל אחת מטענות אלו. ואחר כך וראוי דשו באמת, הוא גנב את השור. יוכל יהי חייב קור משועה. תעמוד למה והכי חשבו, פרט למוידע בעיקר, בכל טענות אלו, הוא מודה בעצם שהוא צריך להשיב לו את השור. אמר רואים אם כאן, דלוי כרבה, שאם הוא מודה כעת, אפילו שהשורא הזאת תפתור אותו בעתיד, אילו זה יעבד וכולי, בכל זאת, זה לא נחשב ככפיר אסמומי. עומר ליה אמר לו, רבה, תדורי, אין לך לב שאתה שואל כזו שאלה. למה? כי תניא היידקו אמר לי, היילוך. הוא אומר לו, למשל, שמכין אומני אמניולוב, וקח את זה, הוא נותן לו את זה. אז זה מילא, לא שייך, הוא לא פותר את עצמו שום דבר בשבועי. אז אפילו שהוא נשמע, באמת, הייתי שוימר ולא הייתי גנב, ואחר כך הוא מודה שנשבע לה שקר? לא שייך כאן לחייב אותו, השבועי הלוך לא פטרה אותו מכלום, כי הרי השיב לו את השור. הוא אמר לו, היילוך, קח את זה אם אתה רוצה. כי כאמין מתי אני דיברתי דקיימא באגם. הוא אומר, שויומכי נמאני יולוב, ואיפה השוער? הוא מונח באגם, הוא לא מחזיר לו את השוער, אז ייתכן שאחר כך השוער יגנב, ועל ידי השבועי הוא פטר את עצמו שלא יצטרך לשלם את הגנבי. לכן, זה מחייב אותו קור משבועי. שואלת שויר. כעת הגימור, מה שהזכרנו. מה הברייס אומרת? אחת הטענות, את לא מכרתו לי, מה אם מוידא בי איקריקה? הרי הוא כופר שאתה מכרת לי וזה שייך לי, אז ודאי שזה מחייב אותו קור משבועי. עונה הגימורי, לא הצריכה דומר לי, לא נסעתי לקודמ מה אתה שואל, מה השור עושה אצלי? לא גנבתי אותו. קניתי את זה אצלך, בהקפה, עדיין לא שילמתי לך. מה אתה רוצה? שקיל טיירור וזיל, קח את השור בחזרה. והרשבו אומר, לכאורה, כל מכה חומם כה הוא חייב להחזיר לו כסף, מה פתאום הוא מבטל את המכירה? אז אומר הרשבו, שבט... שכאן, בתירוץ השני אומר זאת הרשבו, בתירוץ הראשון הוא אומר שהיה מדובר בתנאי... שהוא ישלם לה באותו יום, הוא אומר לא שלמת אחריו באותו יום, המקר בטל, קח את זה. בתורס השני הוא אומר, אתה בא ואומר שגזלתי, זאת אומרת שאתה לא מודה בזה שמכרת לי את זה, אז קח את זה, הוא יכול באמת לבטל את המכירה. אז באמת, יש כאן, יש כאן עודו בעיקר. שואלת שואל שוב על הפרטים הבאים בברייסה. אטו נסאטו לי, רביכון נוס נא לי, מים עודו באיכא ריכא. אמר נא הגימורי דומה לי, אתה נתת לי את זה, על מנז אז להעביד נלוך נאייך נא שאני אעשה לך איזושהי טובה. כמו כן, בטענה שאבא שלך נתן לי את זה, על סמך זה, ולא יעבדו לך, למעשה לא עשיתי לך את הטובה. שקרית אור וזהו, אז המתנה התבטלה, ויקח את זה. לכן הוא נחשב כמו ידי בעיקר. מה ראינו עוד דוגמה במרייסה? הוא אומר לו, תויה בדרך מצוסיב. שואל את הגיבור, לימי, בוא אלוך להדור עלי. כשמצאת אותו, לא היית צריך לאסוף אותו לביתך. אתה יודע שזה שלי, תחזיר לי את זה. את אומרת שאתה לקחת את זה הביתה, אין לך גנב גודל מזה. אז למה זה לא נחשב ככפיר שהוא התחייב על השבוע ש... ש... שהוא התחייב קורבן, כראה אנחנו יכולים ביושב ראש שם, כי הוא כפר, הוא אומר שלא גזלתי, באמת הוא כן, הוא כן גזל, כי הוא היה צריך להשיב את העביד ולקח את זה לעצמו. עונה הגימור אומר שמואל בו בוימיו, שבוע אבי דמוצאוסי ולא יסי ידעה של חוש שחזירנו לוך. אז נמצא שהוא לא כופר, הוא לא גזל את זה אף פעם, הוא אומר שפשוט לא ידעתי למי להחזיר את זה, כעת אני מסכים להחזיר, ממילא אין כאן חיוב. דרך אגב שהזכרנו שהוא נשבע בעווד איזשהו מצע, מביא הגימור ברייסה לגבי שבוע הסאיידוס. כתוב בתרש, אם אדם בא לחברו ואומר לו, בוא תעיד בבזן שראית למשל שחבר שלי לובץ לי, מהזוז. ועל פי עדותך נוכל להוציא את המאה הזוז מח... מחבר שלי. הוא אומר לו, מעולם לא ראיתי. תשבע שלא ראית, והוא נשבע. ואחר כך שנשבע לשקר, הוא מודה שהוא נשבע לשקר, צריך להביא קור משבוע הסאיידוס, קור מחטו של אוי לבי יוירד. שאם הוא עשיר מביא בהמה, אם הוא עני מביא עופות, אם הוא עני יותר מביא מינכו. אומרת אברייסא סטניה, עומר בן עזאי, ג' שבוייסאין. יש שלוש שבועות בעדות אבדה. זאת אומרת השבועה היא שבועה אחת. שהשביעה את העד אומרה שאם ראית את אבדתי, הוא אמר לא, לא ראיתי את אבדה, מחכה חודה. רק באוידואי יכול להיות שלוש אופנים. או שהאוידואי הייתה איקר בו, ולא אי במועצו. זאת אומרת, הוא נשבע, לא ראיתי את האבדה. אחר כך הוא מודה שראיתי את האבדה. אבל לא ידעתי של מי, ראיתי שהיא מסתובבת באיזה חצר של מישהו, לא ידעתי שמי החצר. או שהוא הכיר במויצו ולא יבוא. ראיתי איזה איש, אני מכיר אותו, שהוא מצא איזה שהיא אבדה. לא ידעתי אם זה שלך או לא. אז רש"י כאן אומר, או בידך עוד קום מיירי, עוד מעט לדבר, שהרשש, הרשעון מהדור הבעשרה, נוטים למחוק זאת מרש"י. או שהוא אומר, לא יבוא ולא יבוא ולא מויצו. אז קודם כל הגמור שואלת לא יבוא ולא יבא מויצו? כושתא אשתא בה, מה הוא כעת מודה? שלא הכרתי לא יבוא ולא יבא מויצו, אז הוא נשבע באמת שהוא לא ראה בכלל את האבדה. אומרת הגמור האמת תתקן, כן. בואו במויצו. ראיתי את האבדה שלך, ראיתי מי שמצא אותה. והוא נשבע בהתחלה שהוא לא ראה כלום, כעת הוא מודה שהוא ראה אותה וראה את המוצא אותה, הוא מכיר את כולם. אז יש שלוש סוגים, למה אין לך מה שלושת הסוגים האלה נפרטו? רבי ימואר ומרב חנינה לפטור, בשלוש שהוא שועה סעידוס, ושמואל אמר לחיוב, הוא חייב קורבן. במה הם נחלקו? ובפלוג תדע נתנוי נתניה ברייסה, המשביע ידך עוד. הוא בא אל ידך עוד ואומר, אין לי עוד עד. אתה העד היחיד שתבוא ותעיד שרובל לבא אצלי מהזוז. והוא אומר, שבוע שאין לי שאין לי דע לך אידוס, אחר כך הוא מודה שהוא כן ראה שהוא לבא אצלו מהזוז. פה תורעיד מקום עשה אידוס, למה? כי גם הוא היה בא ומעיד, הוא לא מחייב מומן רק מחייב שבוע, ידך עוד לא מחייב מומרין. אז ייתכן שהלא היה מודה ומשלם, אבל ייתכן שהוא היה נשבע והוא לא היה משלם. אז לכן הוא פוטו, כך סובר את הנקאמי. ורב לוזוב לא רב שמעון מחייב, במאי קומיף לגמרי מהם תחלקו. מה הוא סובר? לא זה רב שמעון סובר, דובר גוירם למומון כמומון דומה. וכאן נכון שזה לא ממון על פי עד אחד, זה רק גורם לממון. כי ייתכן שהוא יודע והוא לא יישבע כנגד העד. אז זה גם נחשב כמומון. הוא אמר את הנקאמי סובר לאף כמומון דומה. ולכן לשיטתו שהוא עשה את זה רק אם יש שתי עדים. הוא משביע את שתיהם או את אחד משניהם, שזה מומי ממש. אומר רש"י, גם המחלקש הרבה בשם רבחנים ושמואל, זה באותו יסוד. כאן זה רק גוירים למומי. וכמו שאחרונים מדברים, כמו שהזכרנו, אפילו שיש שתי עדים על האב עדן. למה זה רק גוירים למומי? בו ולא במויצו, אז נכון שהוא לא אומר את המומיין עצמו, כי הוא לא אומר מי מצא ורק אומר שהוא הכיר אותה. אבל אם הוא בא והיה מעיד שהוא ראה את זה שם ושם, אז הוא היה הוא מחזר באותה שכונה, ואולי היה מגיע לזה. כל קולשקין אומר, אני מכיר מי שמצא, לא יודע מה הוא מצא, היית מעיד כך, הייתי הולך לבן אדם ההוא, והייתי חוקר אותו, אולי היה מחזור לטבע דתי. ורש"י מוסיף בסוגריים לגבי האופן השלישי, שבו הוא במועצו, ואפילו שיש שתי עדים, אז עדיין, נכון שהיית מעיד, שראית שראובן מצא את שורי, יכול להיות שהייתי בא לראובן ואומר לי, ננסה ממני, הוא פטור אפילו משבועי, כיוון שהוא מי שבע ואידו, לא צריך לשווה בכלל. ממילא זה רק גוירם למומן, אז למען דום אשה גויירם למומן כמומן, אז הוא חייב, כי למעשה ייתכן שעל ידי העדות שלו, הוא היה מגיע למומן הזה. אבל למען דומה עליו כמומן דומה, אז הוא פטור, כי למעשה העדות לא הייתה על ממון ודאי. עד כאן דף ק"ה.